הבא, אנחנו כאן בשבילכם. ועכשיו חדש, תחתוני הגמילה של לייף בייביז, ממש כמו חיתול, עם יכולת ספיגה מוגברת והגנה מלאה מנזילות, ועם הטכנולוגיה החדשה בי אג'ייל סיסטם, המתאימה עצמה לגוף התינוק לנוחות מקסימלית. לילדים שרוצים להיות חופשיים ועצמאיים. לייף בייביז, מגוון מוצרים איכותיים שהבייבי שלכם צריך להשיג רק בסופר פארם.